851, משה פייגלין, יושב ראש זהות, שלום, בוקר טוב. שלום שרון, מה שלומך? בסדר, תודה. קודם כל, מה שלום הבן? ברוך השם, עברנו קצת לחץ במשפחה, עכשיו כבר הוא קיבל את עונשו. הצבא החליט ללכת על הרף הנמוך ומבחינתו בשכל רב, רק היום מרימים את הנושא שהוא הציף לגבהים יותר גדולים אם היו מכניסים אותו לתקופה ארוכה. הוא הודח מלחימה וקיבל 10 ימים מחבוש של תנאי, נכון? זה מה שאני מבין. נכון, בדיוק. ויש לכם קשר יומיומית או מן הסתם? מה הוא סיפר? כן, כן, הוא בסדר גמור, הוא רואה שלא כבר עשה, ואני רוצה להגיד לך שהוא עשה שירות אדיר, אדיר לצהל, ללוחמים בצהל, למדינת ישראל, שירות פשוט אדיר. אבל אתה יודע, יש קונצנזוס רחב סביב הלוחמים והעובדה שצריך לתת להם גיבוי ואתה יודע, מי כמוך יודע מה עמדותיי בעניין הזה וכו', אבל ברגע שלוחם מעלה פוסט בפייסבוק תוך כדי שירותו ומצדד בסירוב פקודה בנסיבות כאלה או אחרות, ברור לך שזה חציית קו אדום שהצבא לא יכול לקבל אותה. ברור, ברור, אף אחד לא, תשמע, הוא צריך היה לקבל את העונש, ועל מנת כן הוא עשה את זה, הוא עשה את זה בדעה צלולה, הוא מבין שהוא, תראה, שרון, יש מציאות שכל לוחם בצהל בשנים האחרונות יודע, ויודע שהיא נכונה, שצהל החל כבר להעדיף את רווחתה, שלומה, חייה של אוכלוסיית אויב, על פני חייהם של חייליו שלו. זה דבר שהוא בלתי נתפס, זה דבר שאי אפשר להסכים איתו, זה דבר שמצדיק חציית קו אדום. אפשר להתקומם מבחוץ על אמירה של סגן הרמטכ"ל שאומר שגם במחיר של לסכן חיילים, אני לא רוצה לפגוע באוכלוסייה אזרחית, במקרה של לחימה, בשטח. בדיוק, בסדר, אבל שלוחם בצבא אומר את זה וכותב את זה, אתה מבין שזה משהו שלא עובר. גם מסכן את המארג העדין הזה של, אתה יודע, בין מפקד לפקוד, בין מי שמחליט על האסטרטגיה ומי שמבצע אותה. שרון, אתה מבין שמכיוון שלא קמו אנשים כמו הבן שלי, ואמרו, אם זה כך, אז נחפש את החברים שלך, אוקיי? אז הדבר הזה חלחל והפך לנועל בצבא, ואנחנו שולחים את חיילינו למות, את בנינו למות, בשביל האויב. בשביל האויב, שרון. ישנו קו שבו אזרח וחייל אחראים צריכים להגיד עד כאן, אני אשא במחיר, אני אשלם את מחיר העונש, אבל הציות שלי מגיע עד לנקודה רגע, הזו. רגע, אבל בוא נעביר למי שלא הקו. אני חייב לומר. רק רגע, בוא אני מרגיש שאנחנו מדברים 3 דקות ויש כאלה שלא יודעים מה אנחנו מדברים. בעצם הוא קיבל מה, החבר'ה שלו קיבלו פקודה לבצע איזושהי פעילות, לשמש כאיזשהו פיתיון, כדי ללכוד מחבלים שיורים באופן קבוע לחיילי צה"ל? הוא מתאר מציאות כזו שאפילו זכתה לשבח, לא ביחידה הספציפית שלו, אלא ביחידה סמוכה. הוא מחבר את זה למה שקרה עם קצין גבעתי שנהרג לפני שבועיים, וחייל נוסף שנפצע אחר מירי בביתנו זמן קצר אחר כך, בדיוק בשל פעילויות שכאלו שמנסות להמשיך להתייחס לאוכלוסייה בקנה מידה אזרחי ופלילי במקום בקנה מידה לוחמתי. והסולם הערכים של אותו סגן רמטכ"ל שהזכרת, שגם במשתמע ישבה חיילים בצהל לנאצי, משהו מטורף, והוא מועמד עכשיו לרמטכ"לות, סולם הערכים הזה השתלט היום על הצבא כולו והופך את הבנים שלנו לבשר אבל מה הוויכוח? יש לנו עוד דקה. אמרו לו תעשה משהו והוא חשב צריך לעשות אותו אחרת? לא, זה בדיוק מה שאני מצדיע בפני הבן שלי. הוא לא חיכה שישלחו אותו לעזה, וישלחו כל החיילי צהל לעזה, ובמקום להודיע לאוכלוסייה תתפנו, ובעוד כך וכך שעות אנחנו מתחילים פה להפציץ מהאוויר, וכך חוסכים את חיי החיילים. הוא לא חיכה ש... אתה יודע, בסערת הקרב, כשכבר הדברים קורים, זה חוכמה קטנה מאוד. מה שהוא עשה זה מראש... הציב גבולות חדשים למערכת. אבל זה לגיטימי בעיניך שלוחם הופך להיות אסטרטג? כל לוחם יגיד איך צריך להתנהל בנקודת זמן? אסטרטגיה מוסרית כן, צבאית ודאי שלא. אבל לקבוע עמדה ערכית, כל אזרח וכל חייל חייב. וזה לא משנה מאיזה צד של הקשת הפוליטית אגב. אנחנו חייבים, במקום שאנחנו לא נקבע למערכות את הגבולות המוסריים שלהם, לשם הם נגלשו. לכן למשל, אוקיי, אף אחד לא מעז לדבר על החרבת כפר ערבי. טוב, יכולנו עוד להרחיב. אבל להרחיב ביישובים יהודים, זה לגיטימי, כי לא תמיד גבולות כאלה. השעון דוחק. אנחנו נדבר בהזדמנויות. משה פייגלין, תודה. יושב ראש זהות. 8:56, אנחנו יוצאים לפרסומות חדשות.